שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי הדגמות של שיעור קודם, הגיע הזמן להמשיך עם התיאוריה. כזכור, אנחנו מעוניינים לקבוע מתי אופרטור נתון ניתן להצגה על ידי מטריצה אלכסונית. בשיעור הזה ננסח תנאי הכרחי ומספיק ראשון לקיום מטריצה אלכסונית. בואו נתחיל. ניזכר תחילה בהגדרה, v מרחב וקטורי מעל f, t מv לv אופרטור ליניארי. v שונה מ-0 ב-v, נקרא וקטור עצמי של t, אם קיים סקלר למדה ב-f, כך ש-tv שווה למדה v. למדה נקרא ערך עצמי של t המתאים ל-v. והנה עוד הגדרה שראינו, v מרחב וקטורי מעל לשדה f, t מביא ל-v אופרטור לינארי. אז ה-t נקרא לחסין מעל f, אם קיים ל-v בסיס b, כך ש-t לפי b, אלכסונית. אופרטור. שניתן להציג באמצעות מטריצה אלכסונית נקרא אופרטור לחסים, או ניתן ללחסון. נזכר שאנחנו מעוניינים לקבוע האם אופרטור T הוא לחסים. ולכן בשיעור הזה ננסח תנאי הכרחי ומספיק ללחסון. מה זה אומר תנאי הכרחי ומספיק? זה אומר אם ורק אם, T לחסים, אם ורק אם, אם ורק אם מה? את זה נראה עכשיו. אז הנה המשפט, משפט לחסון מספר 1. זה אומר שיהיו עוד כמה כאלה. V מרחב וקטורי מעל F, T מביא ל-V, אופרטור ליניארי. T לחסין מעל F, אם ורק אם. קיים ל-V בסיס B המורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. ראינו את זה בדוגמאות, ראינו את זה בהמחשה. עכשיו הגיע הזמן לכתוב את זה כמשפט ולהוכיח. T לחסין. אם ורק אם אפשר למצוא בסיס המורכב כולו מוקטורים עצמיים של t. ולכן אנחנו כל כך הרבה טרוחים לחפש וקטורים עצמיים וערכים עצמיים מתאימים. כי זה מה שקובע לנו את הלכסון. אז בואו נוכיח את המשפט. כיוון ראשון, נתון ש t לחסין, כלומר נתון שקיים בסיס s כך ש-T לפי s היא אלכסונית. זה, זו ההגדרה של אופרטור לחסין, לכן זה נתון. מה אנחנו רוצים להוכיח? שקיים איזשהו בסיס B המורכב כולו מוקטורים הצביעים של T. אני מניחה שלפי מה שראינו, אתם מרגישים שהבסיס B הוא בעצם הבסיס S. נכון, אבל כרגע אנחנו לא יודעים את זה. אז מהנתון אנחנו יודעים שיש לי בסיס S, כך ש-TS אלכסונית, כלומר הבסיס S נסמן אותו V1 v 2 עד VN, יש בסיס כזה, כך ש-TS אלכסונית. מה זה אומר אלכסונית? בואו נכתוב מטריצה אלכסונית. TS שווה D1 ו-2 עד DN באלכסון ומחוץ לאלכסון אפסים. מה אנחנו נעשה עכשיו? בואו נשחזר את הבנייה של המטריצה. איך בנו את המטריצה T לפי S שיצא לנו אלכסונית? אז הנה נשחזר, יש לנו S זה הבסיס V1 עד VN, הנה T לפי S, מטריצה אלכסונית, ועכשיו אנחנו משחזרים את הבנייה. זוכרים איך בונים מטריצה מייצגת? דבר ראשון מפעילים T על אברי הבסיס, T ו 1 T ו 2 ה-T ו-N, מקבלים פה תמונות, את התמונות אנחנו כותבים כצירוף לינארי של אברי הבסיס V1 2 עד VN, הנה הצירופים הלינאריים, כתבנו אותם. ועכשיו בונים את המטריצה. זוכרים? מהמקדמים של התמונה הראשונה מקבלים את העמודה הראשונה. אבל רגע, העמודה הראשונה כבר נתונה לי, כתוב לי פה D1, 0, 0, 0, עד הסוף. ולכן, מה הם A1, 1, A1, 2 וכן הלאה שכתובים פה? בואו נציב. כתוב לי D1 ו-1 ועוד 0 ו-2 ועוד 0 ו-N, כי אלו הם הערכים שכבר כתובים לי פה, הם נתונים לי. באותו אופן, מה זה t של v2? אה, שימו לב שקיבלנו d1 ו-1 ועוד 0, v2 ועוד קיבלנו d1, v1. עכשיו נעבור לתמונה השנייה. a21, a22 וכן הלאה, בונים לי את העמודה השנייה. אבל העמודה השנייה נתונה, אז בואו נציב. A2-1 זה 0, A2-2 זה D2, וכל השאר אפסים נציב. ייצבנו. מה קיבלנו בסוף? 0 ו-1, ועוד D2 ו-2, ועוד 0 ו-3, ועוד 0 ו-N. מה יצא בסוף? D2 ו-2. וכן הלאה וכן הלאה. המקדמים של התמונה האחרונה נמצאים בעמודה האחרונה, אבל העמודה נתונה. אפס אפס הכל אפסים, ואחרון dn. לכן מה כתוב כאן? כתוב כאן, אפס v1 ועוד אפס ושתיים ועוד ועוד, dn vn. מה זה בסך הכל? dn vn. רגע, בואו נסתכל על ההתחלה ועל הסוף. שימו לב מה כתוב פה. dv1 שווה ל-d1v1. T ו2 שווה ל-D2 v 2 וכן הלאה, T ו-N שווה ל-DN ו-N. מה כתוב כאן? כתוב כאן שכל וקטור VJ בבסיס S, V1 v 2 עד VM מקיים את התכונה. T ו שווה למדה-J ו כלומר, הוא וקטור עצמי של T עם ערך עצמי למדה-J ששווה ל-DJ. t1 שווה ל-d1v1 או l1v1 וכן הלאה. כל וקטור בבסיס הוא וקטור עצמי של t. מהו הערך העצמי המתאים? dj בהתאמה. ולכן בעצם קיבלנו שהבסיס s עבורו ts עם מטריצה אלכסונית הוא בסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים של t. ולכן באמת הבסיס b המבוקש הוא הבסיס S שעברו TS היא אלכסונית. אהה, שמת לב גם שהערכים העצמיים בעצם הם האיברים שנמצאים באלכסון של המטריצה האלכסונית. D1 זה בעצם למדא 1, D2 זה בעצם למדא 2, לכן אנחנו יכולים את המטריצה הזו לכתוב קצת אחרת. אהה, יש לנו פה מטריצה D ובאלכסון שלה הערכים העצמיים של... אז לא רק מצאנו את הבסיס, אנחנו גם יודעים מי הם הערכים העצמיים, האיברים באלכסון. בואו נעבור לכיוון השני. בכיוון השני, נתון שקיים בסיס b, v1 ו-2 עד vn, המורכב כולו מוקטורים עצמיים של t, צריך להוכיח ש-t לחסין. מה זה אומר להוכיח ש-t לחסין? זה אומר שקיים איזשהו בסיס s, כך שהמטריצה t s היא אלכסונית. טוב, אני מניחה שאתם יודעים מה אנחנו נעשה. אם יש לי בסיס שמורכב מוקטורים עצמיים, בואו נבנה מייצגת לפי הבסיס הזה. אז נבנה את המטריצה המייצגת לפי הבסיס B. מאחר וכל וקטור בבסיס B הוא וקטור עצמי של T, מה אני יודעת? אני יודעת שעבור כל וקטור VJ כאן מתקיים שיש איזשהו למדה J בשדה F, כך ש... Tvj שווה למדא j וי למה? כי הם וקטורים עצמיים. וככה נראים וקטורים עצמיים. לכל אחד יש את הלמדה שלו. עכשיו בואו נבנה את המטריצה המייצגת של t לפי הבסיס b. זוכרים? מפעילים t על הבסיס, כותבים את התמונות באמצעות הבסיס ואת המקדמים שמים בעמודות. אז בואו נתחיל. t של v1 זה למדא 1 v1, t של v2 זה למדא 2 v2, t של vn זה למדא n vn. איך אני יודעת את זה? מהנתון של וקטורים עצמיים. לכל אחד יש את הסקלר שלו, והסקלרים האלה נמצאים ב-f. עכשיו בואו נכתוב צירופים לינאריים. אבל רגע, איך כותבים למדא 1 v1 באמצעות v1 v 2 עד vn? נכון, למדא 1 v1 ועוד 0 v 2 ועוד 0 vn. איך כותבים למדא 2 v2 באמצעות v1 v 2 עד vn? נכון, 0 ו-1 ועוד למדה 2 ו-2 וכל האחרים מקדמים, מקבלים, מקדמים 0 וככה ממשיכים. ולכן, מהי המטריצה המייצגת המתאימה? t לפי b, מטריצה שמה היא יצאה? אלכסונית. קיבלנו מטריצה אלכסונית ולכן t לחסין. הבסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים נותן לנו מטריצה מייצגת אלכסונית ולכן לפי ההגדרה t לחסין. וזה מסיים לנו את ההוכחה. בואו נראה דוגמה. ראינו שיעור קודם, ש-T, האופרטור הליניארי T מ-R2 ל-R2, שמוגדר על ידי T של AB שווה שני a שני a מה ראינו עבורו? הוא מקיים את הדברים הבאים. T של 1, 1 שווה 2, 2, כלומר 2 כפול 1, 1. לכן 1, 1 הוא וקטור עצמי עם ערך עצמי 2. ראינו את זה בשיעור עם הדוגמה. t של 0,1 שווה ל-0,0, תציבו, זה 0 כפול 0,1, ולכן 0,1 הוא וקטור עצמי עם ערך עצמי, למדה שווה 0. רגע, אם אני מסתכלת עכשיו על שני הוקטורים ביחד, 1,1, 0,0 הם בלתי תלויים לינארית, שני וקטורים בלתי תלויים לינארית, ב r 2 הם בסיס. כלומר, יש לי כאן בסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. לכן, לפי המשפט, T לחסין. אם T לחסין, זה אומר שיש בסיס שעבורו המייצגת הלחסונית. מי הוא הבסיס הזה? נכון, ראינו בהוכחה שזה זה, הבסיס שמורכב מוקטורים עצמיים. ואיך תראה המטריצה המייצגת? עכשיו אני כבר לא צריכה לבנות אותה. אני כבר יודעת איך היא נראית. באלכסון יש את הערכים העצמיים, יש את הערכים העצמיים של ולכן היא תיראה ככה, ערך עצמי 2, ערך עצמי 0, באלכסון 2, באלכסון 0. את כל זה ראינו בהדגמה, אבל שם עבדנו קצת אחרת, בנינו את המטריצה לפי ההגדרה. הפעם, כשזיהינו וקטורים עצמיים, אנחנו כבר יודעים איך נראית המטריצה המייצגת. פשוט רושמים את הערכים העצמיים כאברי האלכסון. בואו נראה עוד דוגמה. נסתכל על האופרטור, שגם אותו כבר ראינו, מהמטריצות 2 על 2 למטריצות 2 על 2, t של a שווה 2a ועוד 3 a t. זוכרים מה היה כולנו כאן? כאן ראינו שכל מטריצה a שונה מ-0 סימטרית, היא וקטור עצמי של t המתאים לערך העצמי ל1 שווה 5. זוכרים למה? בואו אני אזכיר לכם, t של a שווה 2a ועוד 3a, t, זה מה שכתוב, אבל a סימטרית, נציב, נקבל 2a ועוד 3 A שווה ל 5 A, T של A שווה ל 5 A, לכן כל A שונה מ-0, הסימטרית היא וקטור עצמי של 5. באותו אופן ראינו שכל A שונה מ-0 אנטי-סימטרית, גם היא וקטור עצמי, הפעם מתאימה לערך עצמי מינוס 1. זוכרים למה זה היה נכון? בואו אני אזכיר לכם גם את זה. נחשב t של a עבור מטריצה שונה מ-0 אנטיסימטרית, 2 ועוד 3 a, t, נציב במקום a, t מינוס a, כי זו מטריצה אנטיסימטרית, ונקבל ש-t של a שווה למינוס 1 כפול a. אבל אנחנו יודעים שמרחב המטריצות 2 על 2 הוא סכום ישר, של מרחב המטריצות הסימטריות ומרחב המטריצות האנטי-סימטריות. לכן, אם ניקח בסיס של מטריצות סימטריות ובסיס של אנטי-סימטריות ונסתכל על האיחוד, נקבל בסיס של המטריצות 2 על 2, כי זהו סכום ישר שלהם. ולכן, איחוד הבסיסים יהיה בסיס של R2-2 שמורכב ממה? ממטריצות סימטריות ומטריצות אנטי-סימטריות. אבל מטריצות סימטריות ומטריצות אנטי-סימטריות הם וקטורים עצמיים של T, ולכן נקבל בסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. לכן המטריצה המייצגת לפי הבסיס הזה, לפי ייחוד הבסיסים של סימטריות ואנטי-סימטריות, חייבת להיות אלכסונית. ובאלכסון יהיו הערכים העצמיים בהתאמה. בואו נראה את זה קורה. כאמור t של a שווה שני a ועוד שלושה a t, ועכשיו נרשום את מה שאנחנו כבר יודעים. בסיס למרחב המטריצות הסימטריות הוא, זה הבסיס הידוע, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1. עכשיו ניקח בסיס לאנטיסימטריות. הבסיס הידוע שאנחנו מכירים לאנטיסימטריות הוא, 0, 1, מינוס 1, 0. בסיס לסימטריות, בסיס לאנטיסימטריות. המרחב שלנו הוא הסכום הישר של שני המרחבים. לכן איחוד הבסיסיים יהיה בסיס של R2-2. הנה, לקחתי את הסימטריות, לקחתי את האנטי-סימטרית, איחדתי את הכל, זה בסיס של מרחב המטריצות מסדר 2 או 2. והוא מורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. וקטור עצמי, וקטור עצמי, וקטור עצמי, וקטור עצמי. ולכן, מה תהיה המטריצה המייצגת? את T לפי הבסיס הזה, שאגב, שימו לב, זה לא הבסיס הסטנדרטי של המטריצות 2 על 2, זה בסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים. הנה, איך היא נראית? היא תהיה אלכסונית ובאלכסון שלה הערכים העצמיים. ערך עצמי של זה הוא 5, ערך עצמי של זה הוא 5 וכן הלאה. יש לנו פה התאמה. הראשון עם הראשון, השני עם השני, השלישי עם השלישי, הרביעי עם הרביעי. מטריצה אלכסונית שבאלכסון. הערכים העצמיים בהתאמה. בהתאמה למה? לסדר אברי הבסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. זהו חברים, סיימנו להפעם. נמשיך בשיעור הבא עם המשך התיאוריה. תודה רבה לכם.